למעלה מ-40% מהאוכל שמיוצר נזרק לפח. בשוק הכרמל זה ניתן לראות את זה בצורה מאוד מאוד משמעותית בסוף היום. מאות קילוגרמים של מזון הולכים להרם על ידי טרקטורים כאלה. רגע לפני שבת, רבים מגיעים אל שוק הכרמל לקניות. בעוד כמה שעות, כשהשוק ייסגר, האוכל שנשאר ייזרק לפח, או שיהיה מי שיאסוף אותו. רבים בעולם בוחרים לנהל את תזונתם על בסיס מזון שנזרק להשפעה. זאת כמחאה נגד תרבות השפע, הצרכנות והבזבוז, או במילים אחרות, פריגוניזם. בכל יום שישי קבוצה של פריגוניסטים מגיעה אל שוק הכרמל בעת סגירתו, ואוספת את האוכל שהושלך לרצפה על ידי הסוחרים. אני מאמינה בלב שלם במה שאני עושה, וגם אם זה נתפס כאילו אני עכשיו מחטטת בזבל, או גם אם עכשיו אני מצילה דברים שהם מגעילים, הם לא מגעילים אותי כי אני בדיוק יודעת מה יכול להיות מהם, ואני בדיוק יודעת למה הם הולכים למקומות האלה. חבורה של אנשים נורמטיביים כביכול מתאספת ואוספת אוכל ומרימה אוכל מהרצפה ועושה דברים שהם פחות מקובלים. הנראות הזאת מייצרת בעצם איזושהי אמירה פוליטית, היא מעלה את זה למודעות, היא גורמת לאנשים לחשוב. מעבר לזה אנחנו גם עוזרים לאנשים קשי היום שמסתובבים פה בשוק. את כל האוכל שאנחנו אוספים אנחנו מרכזים כאן, וכל מי שרוצה יכול לבוא לקחת גם. בכל סופר, מסעדה או שוק נזרק אוכל רב. מה מונע מאיתנו להשתמש באוכל הזה? למה עוד אנשים לא בוחרים לאסוף מזון מהרצפה? לא נראה לי אוכל מאוד מאוד טוב, כי יש שם מתותים והם קצת רקובים. אני חושב שהייתי במצב כלכלי קצת שונה ופחות טוב, אולי הייתי עושה את זה מדי פעם. כי הטעם אולי לא יהיה טעים לי, אני מאוד בררנית. לא היה מתאים לי להרגשה שלי לאסוף מהרצפה אוכל. לא יודעת, אולי כאילו כל מיני דברים ששמעתי בעבר, שכאילו הכניסו לי לראש שכאילו זה פחות מתאים, אבל אין באמת סיבה טובה לא לעשות את זה. יש אוכל סביבנו, יש בגדים סביבנו, יש דברים שנזרקים לפח שאנחנו יכולים למצוא להם שימוש, וראוי וחשוב שנמצא להם שימוש, והרבה מאוד דברים מפרידים אותנו מהם, כמו חוסר נעימות או הסתכלות על עצמנו בתור אם יש לנו כסף זה אומר שאנחנו מחויבים לקנות. יותר מ-40% מהמזון נזרק לפח, אבל כנראה שלא ממש אכפת לנו, ואנחנו נמשיך לחפש את האוכל הטרי והיפה יותר.